הספורט שארגנה אגודת הסטודנטים, משך למרכז הספורט האוניברסיטאי ולמוקדי הפעילות השונים מאות משתתפים וצופים נלהבים. התחרויות, במגוון ענפי ספורט, התקיימו לאורך שנת הלימודים, והן ביטאו את הרצון לטפח תרבות ספורט בקמפוס. אני שמח שהסטודנטים שמשתפים פעולם, אנחנו רואים גם היום פה פשוט מעל 1,000 סטודנטים שגם עושים ספורט וגם רוקדים וגם שרים וגם שוחים. בסך הכל אנחנו פה בשבילם, בשביל הסטודנטים, לעזור להם לעשות ספורט כמה שיותר. לא היה רגע דל. בהפוגה שבין כדרורים וצליפות לסל לבין התעופפויות על משטח הכדורעף, ציינו הסטודנטים בפתיחת הקיץ במסיבת זומבה סוערת ובמסיבת בריכה רטובה במיוחד. לחלץ עצמות, לשרוף קלוריות ולטעון מצברים לקראת הישורת האחרונה של שנת הלימודים בו אחת תקופת הבחינות. Day and night, day and night. The lonely stoner seems to freeze my life.